היי לכולם, אתם ביום השלישי של המחנה. המחנה כבר סגור בגלל המלחמה, אבל אני באתי לראות מה מצבו. אוקיי, אז הנה המחנה, הגבולות, 4 כיווני אוויר, הכדורעף, השולחנות עם הכיסאות, הספה שהבאנו לא מזמן, השידה, משחק, ולא הבאנו כלום. המחנה סגור, כולם בבתים שלהם בעקבות המלחמה. תעקבו לסרטונים של המחנה. אולי ניפגש מחר, אולי לא, אבל זה היה היום השלישי של המחנה. יאללה ביי.